צריך הרבה אמונה, חזון, אומץ ויכולת ביצוע כדי לקחת בריכות דגים נטושות ולהפכן לשחיית חמדה. קלנו לייצר בתוך המערכת הזאת קהילה לתפארת, חקלאות לתפארת, ובשנים האחרונות גם סביבה לתפארת, בכדי להחזיר חלק מהחוב שלנו לטבע. אלה הם המותניים הצרות של המדינה, ואנחנו מוסיפים לה עוד פנינה יפה. ואני לא צריך לתאר, כי תמונה אחת שווה אלף מילים, מראה כזה שווה מיליון מילים. קרן קיימת היא ארגון של כולנו, היא ארגון של העם היהודי, והיא עושה המון המון דברים טובים. ישנם מיליארד ציפורים שעוברים בשנה באזור מדינת ישראל. זו אטרקציה תיירותית מדהימה. הצלחנו לעורר משפחות שלמות בקנדה, ליצור בהם אהבה והזדהות מחדש לעמק שבו סביהם והוריהם היו מעורבים בגאולת אדמותיו. אין לי ספק כי הפנינה המקסימה, היקרה והירוקה הזאת תשמש מקום בילוי משגע לרוכבי אופניים, למשפחות, לתלמידים וכמובן לתיירות שטח.